שלום לכולם, שיעור קצר, קליל ומעניין בנושא עמדת מנהיגי התנועה הציונית כלפי הצדדים הלוחמים בזמן מלחמת העולם הראשונה. למעשה, התנועה הציונית בזמן מלחמת העולם הראשונה עמדה בפני דילמה. מהי הדילמה? באיזה צד לתמוך? האם לתמוך במדינות המרכז או במדינות ההסכמה או במילים אחרות? האם לתמוך בטורקיה, האימפריה העות'מאנית שנלחמת כחלק ממעצמות המרכז? או האם לתמוך בבריטניה, שנלחמת כחלק ממדינות ההסכמה. למי ששכח, בוא נרענן את הזיכרון קצת על מלחמת העולם הראשונה, בגלל שלמדתם על זה בחטיבה, ובגלל שהמורה בחטיבה לכו תדעו מה היא יודעת, או יותר נכון מה היא לא יודעת, ובגלל שהחטיבה זה חור שחור אחד גדול, נרענן את הזיכרון לרגע. מלחמת העולם הראשונה התרחשה בין השנים 1914 ל-1918. אבל רגע, איך אפשר לקרוא לה מלחמת העולם הראשונה, אם עדיין לא הייתה מלחמת העולם השנייה? אז התשובה היא שקראו לה המלחמה הגדולה, כי באמת הייתה מלחמה מאוד מאוד גדולה שהשתתפו בה הרבה מדינות, ונמשכה גם הרבה מאוד זמן. מי היו הצדדים הלוחמים? מקווה שאתם זוכרים. יש לנו מצד אחד את מעצמות המרכז, אלה המדינות גרמניה, טורקיה, האימפריה העות'מאנית, והאימפריה האוסטרו-הונגרית. מהצד השני יש לנו את מעצמות ההסכמה, בריטניה, צרפת ורוסיה, שעזבה בשלב מסוים את המלחמה, וארצות הברית שהצטרפה למלחמה. אם נסתכל במפה, נוכל להבין למה קראו למדינות המרכז מדינות המרכז. למעשה, אנחנו רואים את הגוש האדום שנמצא בלב יבשת אירופה, ומחבר בין שלושת האימפריות, האימפריה העות'מאנית, האימפריה האוסטרו-הונגרית, והאימפריה הגרמנית. מה שמעלה כאן שאלה קשה. הרי מדינות ההסכמה מסומנות במפה כאן בצבע ירוק, ואילו המדינות הניטרליות בצבע צהוב. לפי כמות השטח שיש למדינות ההסכמה, היינו מצפים שמדינות ההסכמה יסיימו את המלחמה צ'יק צ'אק למול מדינות המרכז שהשטח שלהן נראה קטן יותר. עם זאת, המלחמה הייתה ארוכה, קשה ותמודה. המלחמה הפכה למלחמת חפירות, זאת אומרת הכוחות נתקעו במקום, הצליחו להתקדם מעט קדימה, הלכו הרבה אחורה ושוב פעם חוזר חלילה, זאת אומרת מלחמה עם כוחות שקולים, מלחמה צמודה ביותר. כאן בתמונה מצד ימין ניתן לראות את החפירות, ניצבים אלה מול אלה, שטחים עצומים, ארוכים, ובתמונה מצד שמאל ניתן לראות את החפירות בצילום מקרוב, למעשה לחיילים בריטים שכנראה מתאמנים לקראת התקפה. כאן בתמונות שוב ניתן לראות את החפירות קצת יותר מקרוב, בתמונה מצד ימין למעלה אפשר לראות חיילים איטלקיים אם אני לא טועה, הם עושים תספורת בגלל שהמלחמה נמשכת כל כך הרבה זמן, והנה הם בשטח, אפשר לראות גם מצקי החול להגנה. בתמונה מצד שמאל ניתן לראות חיילים בריטים במסכות, בתמונה מצד שמאל למטה אנחנו יכולים לראות חיילים בריטים שלמעשה הגיעו מהודו עם מסכות אבח, הסיבה לכך היא שהשתמשו גם בנשק בלתי קונבנציונלי, כמו למשל גז חרדל. ובתמונה מצד ימין אפשר לראות חפירה גרמנית, שנחשבה לחפירה טובה יותר, מוגנת יותר, בטוחה יותר, איכותית יותר, נוחה יותר לחיילים. התמונות בצבע בגלל שיצא פרויקט מיוחד, שניסו לשחזר בצבעים תמונות בשחור לבן לתקופת מלחמת העולם הראשונה. שקופית אחרונה שמזכירה לנו את החומר על מלחמת העולם הראשונה, זה שזו הייתה מלחמה טוטלית, כלומר מלחמה כוללת, מלחמה שמקיפה תחומים רבים בחיים של האנשים, ונוגעת לא רק לאנשים בחזית, הלוחמים עצמם שנלחמים, אלא גם באנשים שנמצאים בעורף, זאת אומרת לא הלוחמים, האזרחים, גם הם נפגעו. היה צריך לגייס את כל המשאבים ללחימה. מהסיבה הזו, גברים רבים שנשלחו למלחמה עזבו את מקומות העבודה שלהם, ומי שהיו צריכים לדאוג להמשיך לקיים את המשק, היו דווקא אנשים. בנוסף, המלחמה שיבדה גם את הכלכלה, והיה צריך לרתום את הכלכלה למאמצי המלחמה. במלחמה הזו, בפעם הראשונה בהיסטוריה, הייתה מלחמה בכל התחומים, גם ביבשה, גם בים, בעזרת צוללות, ספינות, ובפעם הראשונה, גם מהאוויר, בעזרת מטוסים. כלי נשק שהיה אז חדש. בנוסף, עשו במלחמה הזו שימוש בלוחמה פסיכולוגית, גם נגד האזרחים בעורף, וגם נגד הלוחמים בחזית, ואפילו שימוש בנשק בלתי קונבנציונלי, נשק כימי וביולוגי. אז עד כאן מלחמת העולם הראשונה, ועכשיו נחזור לנושא של השיעור שלנו. הדילמה בקרב התנועה הציונית באיזה צד לתמוך. למה בכלל הייתה דילמה? אז הסיבה הראשונה זה שהתנועה הציונית רצתה לתמוך בצד המנצח. הבעיה שכמו שאמרנו קודם, זו מלחמת חפירות תמודה. אי אפשר לדעת מי הצד המנצח. אם אני אבחר בצד שבאמת ינצח במלחמה, ברור שבסוף המלחמה אני ארוויח מזה, כי כנראה
מפת העולם תשתנה. הגבולות בין המדינות ישתנו. מה שאומר שהתנועה הציונית רוצה לתמוך בצד המנצח כדי לקבל צ'רטר ולהקים מדינה בארץ ישראל. אבל לא ניתן לדעת מי הצד המנצח, ולכן אולי עדיף לנקוט בעמדה ניטרלית ולא לתמוך בטעות בצד שיפסיד במלחמה. עם זאת, אפשר גם לתמוך אולי במדינות המרכז והאימפריה העות'מאנית. הסיבה לכך היא שהאימפריה העות'מאנית שולטת על ארץ ישראל. ולכן אם נתמוך במדינות המרכז והאימפריה העות'מאנית, לאחר המלחמה, כל עוד האימפריה העות'מאנית במדינות המרכז ימשיכו לשלוט על שטח המזרח התיכון בארץ ישראל, הם כנראה ירצו להעניק לנו צ'רטר כאות תודה על כך שתמכנו בהם בזמן המלחמה. מהצד השני, במידה ומדינות ההסכמה ינצחו, אולי עדיף לנו לתמוך במדינות ההסכמה, כי במדינות ההסכמה יש לנו את בריטניה. בריטניה רוצה לכבוש את ארץ ישראל בגלל הסמיכות של ארץ ישראל לתעלת סואץ. בריטניה כבר בעבר הביעה תמיכה בתנועה הציונית, בכך שהעניקה ליהודים את תוכנית אוגנדה והציעה ליהודים להתיישב תחת חסות בריטית באוגנדה שבאפריקה. בנוסף, בריטניה היא מדינה דמוקרטית, מודרנית, ולכן אולי עדיף לתמוך במדינות ההסכמה, מתוך תקווה לעתיד טוב יותר, שבאמת יאפשר הקמתה של מדינה יהודית בארץ ישראל, בעזרת צ'רטר מצד בריטניה. שיקול שני מדבר על כך שיהודים חיים בשני הצדדים הלוחמים. התנועה הציונית לא רוצה לסכן את היהודים שחיים לא בשטחי מדינות המרכז ולא בשטחי מדינות ההסכמה. מהסיבה הזו עדיף לנקוט בעמדה ניטרלית. זאת אומרת, מצד אחד, אם אני אביע תמיכה במדינות ההסכמה, אני עשוי לסכן את היהודים החיים בארץ ישראל שנשלטים על ידי האימפריה העות'מאנית. גם ככה בזמן המלחמה הקשה, עם הטשטוש בין העורף לחזית, עם המשבר הכלכלי ושצריך לרתום את הכלכלה לצרכי המלחמה, השלטון העות'מאני בארץ ישראל נקט ביד קשה ובהגבלות נגד היהודים, על כך נלמד בהמשך בשיעור הבא, שיעסוק בצעדים ובמדיניות של המשטר העות'מאני בארץ ישראל בזמן מלחמת העולם הראשונה. מהסיבה הזו היה חשש, שאם התנועה הציונית תביע תמיכה במדינות ההסכמה שנלחמות נגד טורקיה, העות'מאנים ששולטים על היהודים בארץ ישראל נקטו ביד קשה עוד יותר כנגד היישוב היהודי. מהסיבה הזו עדיף להביע תמיכה במדינות המרכז ולא במדינות ההסכמה. ומצד שני, אם אנחנו נתמוך במדינות המרכז, אנחנו עשויים לסכן את היהודים שחיים בשטחי מדינות ההסכמה. כזכור לנו, ישנה דחייה של היהודים במזרח אירופה, סובלים שם מאנטישמיות קלאסית, מפרעות, פוגרומים וחקיקה מפלה. אנחנו לא רוצים שהמצב והיחס ליהודים בשטחי מזרח אירופה יחמיר כתוצאה מכך שהתנועה הציונית תביע צמיחה במדינות המרכז. זאת אומרת, הרוסים יתפסו את היהודים שחיים בשטחם כציונים, פוגדים שמשתפים פעולה עם מדינות המרכז, ולכן ינקטו נגדם בצעדים קשים עוד יותר, והאנטישמיות הקלאסית במזרח אירופה רק תחמיר. מהסיבה הזו, עדיף אולי להביע תמיכה במדינות ההסכמה, ולא במדינות המרכז. השיקול האחרון מדבר על כך שהמוסדות והמנהיגים של התנועה הציונית גם כן מצויים בשני הצדדים הלוחמים. אם אני מדבר על העמדה הניטרלית, אז אני אומר, תמיכה באחד הצדדים עשויה לשתק את הפעילות של התנועה הציונית בצד השני. מהסיבה הזו, עדיף לנקוט בעמדה ניטרלית. זאת אומרת, מצד אחד, למשל, בארץ ישראל ישבו מוסדות של התנועה הציונית כמו בנק אנגלו-פלסטינה, המשרד הארץ ישראלי, ולכן עדיף להביע תמיכה במדינות המרכז כדי שהמוסדות החשובים האלה יוכלו להמשיך לפעול ללא סיכון, ושהטורקים ששולטים על ארץ ישראל לא ישתקו את פעילותם. מצד שני, בבריטניה ישב מוסד בנק אוצר התיישבות היהודים, ולכן אולי כדאי להביע תמיכה במדינות ההסכמה כדי לא לשתק את הפעילות של הבנק. אם אנחנו מדברים על מנהיגים, אז יש לנו את אוטו ורבורג, שהוא יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, והוא חי בגרמניה, לכן אולי עדיף להביע תמיכה במדינות המרכז ולנצל את הקשרים שלו איתם. מצד שני, יש לנו עוד דמות מנהיגה, של הציונות חשובה ביותר, וזהו חיים ויצמן, שהוא חי בבריטניה, וגם לו יש השפעה רבה על הממשל בבריטניה. לכן אולי עדיף בכלל להביע תמיכה במדינות ההסכמה. אז, מכל הנימוקים האלה, אני מקווה שהבנתם שעדיף לנקוט בעמדה ניטרלית. התנועה הציונית באמת בוחרת לנקוט בעמדה ניטרלית לאורך רוב מלחמת העולם הראשונה, והיא עושה שני צעדים שמבטאים את עמדתה הניטרלית. הדבר הראשון שהתנועה הציונית עושה כדי להביע עמדה ניטרלית, זה להעביר את מרכז הפעילות של הוועד הפועל הציוני לקופנהגן שבדנמרק. שימו לב, זה לקופנהגן שבדנמרק ולא לקופנגן שבתאילנד. הסיבה היא שדנמרק הייתה מדינה ניטרלית. מי שנתן את ההוראה להעביר את הוועד הפועל הציוני לקופנהגן שבדנמרק, כלומר למדינה ניטרלית, היה זאב ז'בוטינסקי, עוד מנהיג ציוני חשוב וידוע.
בנוסף, התנועה הציונית יצרה קשרים עם ארצות הברית הניטרלית, זאת בטרם הצטרפה ארצות הברית למלחמה. בעזרת ארצות הברית ניתן היה להעביר סיוע כלכלי, דיפלומטי, דואר ודברים אחרים לשטחי ארץ ישראל שהיו תחת שליטת האימפריה העות'מאנית, כלומר אחת ממדינות המרכז. בהתאם לכך שהתנועה הציונית נקטה בעמדה ניטרלית, היא ניסתה לרקוד על שתי החתונות. כך למשל אוטו ורבורג שחי בגרמניה, ניסה להשפיע על שלטונות הגרמנים שהיו בברית כחלק ממדינות המרכז עם האימפריה העות'מאנית, לגרום להם להשפיע על האימפריה העות'מאנית, כך שתקל את יחסה ואת הגזרות הקשות שנקטה כנגד האוכלוסייה היהודית בזמן מלחמת העולם הראשונה בארץ ישראל. הודות לפעילות של אוטו ורבורג והשכנוע שלו לשלטונות הגרמנים, השלטונות הגרמנים השפיעו על האימפריה העות'מאנית בכך שתקל מעט את הגזרות על היישוב היהודי בארץ ישראל. מהצד השני, למול בריטניה ומדינות ההסכמה, חיים ויצמן שפיתח במהלך המלחמה דרך לעשות אציטון שתורם לייצור פצצות מתירס, כלומר דרך לייצר אציטון ופצצות בזול בזמן המלחמה, יכל להשפיע לטובה על יחסי התנועה הציונית עם בריטניה ומדינות ההסכמה. זאב ז'בוטינסקי, מנהיג ציוני נוסף, הקים ביחד עם יוסף טרומפלדור ולחם בגדודים העבריים שסייעו לבריטים בלחימה. זאת אומרת, הם ניסו לגרום לכך שהבריטים יועדו את הציונות, יתמכו בציונות, ואולי לאחר המלחמה, אם יהיה ניצחון של מדינות ההסכמה ושל בריטניה, הם יכירו בלאומיות היהודית ובזכותם של היהודים להקים מדינה עצמאית בארץ ישראל, כלומר לקבל צ'רטר. לקראת סוף המלחמה, האימפריה הבריטית מפרסמת את הצהרת בלפור, אשר מביאה נכונות לשתף פעולה עם התנועה הציונית ולהגשים את מטרותיה, כלומר הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. זאת אומרת, לאחר שבשנת 1917, יותר נכון נובמבר 1917, בריטניה מפרסמת את הצהרת בלפור, התנועה הציונית כבר לא תנקוט בעמדה ניטרלית, יהיה ברור לה שמדינות ההסכמה הן לקראת ניצחון, ושעדיף לה לתמוך במדינות ההסכמה, שכן הן יעניקו לה צ'רטר לאחר המלחמה בארץ ישראל. כאן לפניכם יש טבלה מסכמת לעמדות השונות. אני מזכיר, רוב מלחמת העולם הראשונה, התנועה הציונית נקטה בעמדה ניטרלית. לקראת סוף המלחמה, לאחר שבריטניה העניקה לתנועה הציונית את הצהרת בלפור, התנועה הציונית הביעה תמיכה וצידדה במדינות ההסכמה, כלומר בבריטניה. אז אתם מוזמנים להיעזר בטבלה הזאת, היא מסכמת את כל החומר, מקווה שהכל ברור. אם משהו לא ברור, אתם מוזמנים לכתוב לי כאן למטה, אני אשתדל לענות לכם במהירות ולהסביר לכם את הדברים. אני מבקש תמליצו על הערוץ לחברים שגם הם יוכלו להיעזר בו ולהתכונן לבגרות כמו שצריך ולהצליח בה, ולכולם אני מאחל המון המון בהצלחה בבחינת הבגרות. נתראה בסרטון הבא, להתראות.